ושיר שנכתב בהפגנת שירה של גריל התרבות למען הכרה בזכות ההתארגנות של עובדי גן המדע במכון ויצמן, והנה מתארגנת שירה. והנה שפה לא יכולה לנוח במטאפורה נוחה, שוב נקרא דימוי, שוב נקרא דימוי, שוב נקרא דימוי, ושוב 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 נקרא דימוי. לשון מצטופפת, גם לצון מצטופפת זה נחמד, תוך כדי התנגדות שיתוף התלהבות לא נפסקת, מתגרה ומפרה, תוך כדי התנגדות שיתוף התלהבות לא נפסקת, מתגרה ומפרה, והנה שפה לא יכולה לנוח במטאפורה נוחה. שוב נקרא דימוי, לשון מצטופפת, תוך כדי התנגדות שיתוף התלהבות לא נפסקת, מתגרה ומפרה, והנה מתארגנת שירה.